פשוטה, חברים היקרים, חברי בית המדרש האהובים, תלמידי החכמים, אברכים יקרים, קהל קדוש שמשמח אתכם, שפע ברכה, שמחה וישועה, שאתה ישמע בכל העניינים, אמן כן יהי רצון. בהמשך לשיעור היומי שלנו, אנחנו בגמרא שבת כ"ב עמוד א'. אמר רב יהודה אמר רב אסי, אמר רב. אנחנו מדברים עכשיו בסוגיה כאן בעניינים של נר חנוכה. אסור להרצות, הכוונה למנות, לבדוק, לספור מעות כנגד האור של נר חנוכה. יהיה לאדם כמה סטפות, כמה חבקים, לספור אותם לא ליד הנר, כלומר לא לאור הנר. אין בעיה בקרבה של הנר, יש בעיה לאור הנר. וממשיך רב יהודה לומר, כי אמרי את הקמד ישמואל, שמעתי את הממרה הזאת לפני ישמואל, אמר לי וכי נר קדושה יש בה? מה, בנר עצמו יש קדושה? מה? בשערים מצוינים בהלכה, הקשה הרי אנו אומרים בנוסח הדלקת נרות, הנרות הללו קודש הן. המקור של הנוסח הזה מסכת סופרים, וגם התורה הביא את זה בתפרשה עין וב. אז מה, מה, מה השאלה שלך? קדושה יש בה? נורות עלו קודש, מה? מעיקר למה הוא שואל? אם תראה את זה פייה של אברהם, יש כמה של אברהם, של אברהם בוטשטש, של האדמו"ר רבי אברהם מבוטשטש, שאין כוונתו להכיל בחינת הקדש על הנורות, וכוונתו שיש בהם קידוש על פי מה שקבעו בזה לחז"ל. ובשפת אמת אומר שייתכן ששיטת רב באמת שיש בנרות משום קדושה, ולכן צריך נרות עלול קודש והן החינם, גם בבניין שלמה סביב זה ועוד. כי אמרית הקמד ישמואל, אז את הממרה הזאת אמרתי מה וכי נר קדושה יש בה, למה אסור למנות לספור את הכסף שלו, את המעות שלו, לאור נר חנוכה. תקיפלה רב יוסף, וכי דם, חיה או עוף שנשחטו, קדושה יש בו, לתניא שנאמר בתורה ושפר את דמו, וכי שאו בעפר, רבותינו דרשו בגמרא, שם בחולין, ומה ששפך את הדם יכסה. כלומר שלא יכסה ברגל, איך שפר ביד, לא יכסה ברגל, שלא מצויות בזויות עליו, אלא ביד. אפילו תקופו קצת, התלכלך קצת באבק, בחול, להגיד אני סטניסט, אני לא יכול לגע בחול, אני לא יכול לגע באבק, זה לא טוב. אלא מה? משהו שפר יחסה, לא יחסה ברגל, יחסה ביד, מה? אדם כדי שלא מציאות מצוות בזויות עליו. חינמי, גם בני החלוקה אסור למנות מעות לא רע, כדי שלא יהיו מצוות בזויות עליו. בכלל המושג הזה של המצוות, יש בו איזושהי נקודה שחשוב לתת את הדעת עליו. בכתבי הארי מבואר, יש בכתבי הארי נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה, נראה לי, בעזרת השם. יש הבדל עצום בין גן עדן תחתון לגן עדן עליון. אחרי ארוכות ימים ושנים, יש הבדל ממש עצום מאוד ביניהם. לא עוסקים בזה עכשיו, אבל בעיקרון, כשאדם נפטר לבית עולמו, אז הנשמה שלו מתלבשת בגוף אחר. איזה גוף? גוף רוחני. גוף רוחני. הדיוקן של הגוף הרוחני יהיה בדיוק כמו הדיוקן של הגוף הגשמי. כאילו אם עכשיו תראה זה לזה, אתה לא תבדיל ביניהם. זה יותר מתאומים זהים, יותר מהדבר הכי זה. זה הוא בעצמו. רק זה גשמי וזה רוחני. אז שואל רבנו ארי, למה צריך לגוף הרוחני? אומר, בגלל שהגוף הגשמי לא יכול לעמוד לא מול הנעת השכר ולא מול צער העונש. הוא לא יכול לעמוד בכלום למעלה.
הגוף הרוחני יש לו חוזק, אומץ, כוח. הוא יכול לסבול גם את העוצמה של האור וגם של ההשגה ושל הכל. וכמו שכאן הגוף של האדם צריך אכילה ושתייה כדי להתקיים, גם שם הוא צריך מזון להתקיים. אלא שפה האכילה ושתייה זה לחם ובשר ודגים וגבינה וביצים וירקות וחלבי וכל מיני מאכל שאדם אוכל כאן, שיש בהם את אבות המזון שגופו ונפשו צריכים. ושם המזון זה לימוד תורה שהוא למד בעולם הזה. מה שהוא למד בעולם הזה, מזה נעשה מזון לנשמתו לחיי נצח. הוא מוסיף ואומר ככה, כאן בעולם הזה רגילים לדבר בשנים. למשל, פלוני חי 87 שנים, אלמוני חי 93, זה 113, זה חי 122 שנה. כשאני הייתי בר מצווה, כמו היום הזה, אז סיפרו על אחד במרוקו שבדיוק נפטר בין 141 שנה. זקן מ-141. הייתי בר מצווה, ככה אני זוכר אז. זה נדיר מאוד מאוד, אחד למיליארד, אבל זה קיים. עכשיו פה מדברים בשנים, שם מדברים בימים. וזה סוד הפסוק, את מספר ימיך המלא. לא אומר מספר שנותיך, מספר ימיך. למה ימיך? כי מדברים בימים. עכשיו, בגן עדן יש לאדם מספר ימים כנגד מה שהיה לו כאן. אלא מה? כל יום מורכב משתי חלקים. כמו שהאדם כאן בנוי בשתי חלקים. יש חלק אחד של אכילה ושתייה, שאדם בלי אכילה ושתייה לא יכול. תראה איך אנשים נראים ביום צום. פנים מקורקמות מהבוקר. למרות שאתה מריח את הנס קפה של הבוקר, קודם הוא שותה אותו. אבל אמרת צום, כבר החלשת דעתו. למה? כי יש את האנשים הרבה שמחה וחיזוק מהאוכל. עכשיו אותו דבר, גם למעלה, זקוקים כל יום לאכילה ושתייה. אלא שהאכילה היא מסוג אחר. לכו לחמו בלחמי, שתו ביין מסכתי. שזה עניין של לימוד תורה שלמד בעולם הזה, ביום שהיה כנגד. כי לכל יום יש יום כנגד למעלה. וכמו שכאן אף אדם נורמלי לא יכול לצאת מהחדר שלו שהוא לא לבוש, כי יש כבוד לאדם. הדרך שהגמרא אומרת, רבי יוחנן קרא למנה מכבדותי, כלומר שהבגדים הם מכבדים את האדם, אז גם שמה אדם לא יכול להתנהל, לצאת ולבוא בין הנשמות בלי בגדים. עכשיו יש בגד, דודי, ברוך הבא מותק רבי דוד, בא מחיפה, תעשו לו כיסא, בדוד שמחייב, שמשמוע עליו, כל הכבוד. אז בוא תשב רבי דוד, שב. אז הבגדים למעשה, מה העניין של הבגדים? העניין של הבגדים זה, העניין של הבגדים זה לכבד את האדם. עכשיו תראו, כתוב בזוהר הקדוש, על מטאטאה כגוונה דעל מעילה. העולם הזה התחתון, כמו דיוקן ודוגמת העולם העליון. כל מה שכאן, כל מכוון מאוד. כאן בעולם הזה ייכנס אדם עם איזה בגדים מפוארים מאוד, משהו שאנחנו לא רגילים לראות. נגיד איזה גלימה, כולו זהב, כולו נוצץ, כולו יהלומים, כולו אבני חן. אנחנו לא יודעים מה זה, אולי זה מלך, אולי זה משהו שאנחנו לא מכירים. זה נשיא מיוחד, זה משהו, אולי זה משהו נדיר מאוד, זה רב גדול שאנחנו לא מכירים בכלל סדרות כאלו. מה יעשו כולם? נשתומם, נעמוד בפניו, נכבד אותו, אולי נביא כיסא הכי מכובד שנוכל להשיג במקום. למה? יכול להיות שסתם זה שחקן, אבל הפלש הראשון מה יהיה הרבה כבוד. ומי יבוא אדם הכי מכובד, אבל עם בגדי חקי, עד שיכירו ויעקלו מי האדם, אז בסדר, עוד איזה כיסא. שיעקלו מי הוא, יכול להיות שיחליפו את הכיסא ואולי יעבירו את המקום. באיזה עדיפות אתה רוצה שהנשמה תיכנס ותבוא למעלה בין 100 מיליון חלקי נשמות? יש שם את האריזל ואת כל דור דעה שלו ודורות לפניו ואת הרמק וכל גדולי הראשונים, גדולי האחרונים וגדולי האדמו"רים וגדולי החסידות, ויש לפניהם גם את הסבוראים והגאונים והראשונים והאחרונים וראשוני הראשונים והתנאים הקדושים והאמוראים
ואבות העולם, ונביאים ראשונים ואחרונים. בכוח מה אתה מעביר אדם? מול מי אתה עומד אותו עכשיו? אני יכול לשים מורה מול כיתה ח', אבל אני לא יכול, לא בטוח שאת אותו מורה אני יכול להעמיד מחילה באצטדיון מול 40 אלף בני אדם. יכול להיות שאומרת, שמע, אני בנוי לדבר מול 20-30 תלמידים ברמה 1-2-3, ואני לא מסוגל לדבר מול 100 אלף בני אדם. זה צריך סוג של אומץ, איזה בשלות, איזה נחישות, איזה כלים יותר. לכן זה הדרך. אני יכול לדבר מול כיתה ח', אני לא יכול לדבר מול דיינים. ביניהם יש מרחק עצום. כי זה סדרות אחרות. אז בכוח מה אתה מעדיף את הנשמה הזאת, שיתנו לזה עדיפות, איזה תיעדוף למעלה, בכניסה ויציאה שלה. בהתנהלות שלה, בכל היום-יום שלה. בגדים שלה. מה זה המושג חלוקת דרבנן? למה צריך את זה? מה הבעיה? שימו אותו דבר, בגדי חכימה. שלא תהיה חוכמת המסכם בזויה, דבר רבנן ונשמעים. הגמרא אומר, כי יחיד להשתמון מילה. כי יחיד לקבלו מילה. כדי שיקבלו ממנו. אז גם הנשמה למעלה, היא צריכה עדיפות. ואיפה נותנים עדיפות לנשמה? ומי גורם שיהיה לה עדיפות? הבגדים שלה. אז בגדים בעולם הזה, תקרא חליפה של בגיר או של מותה כזה ואחר, וכל בסדר. אני צריך חליפה, אני פעמיים בשנה הולך אצל אדון במאה שערים, קונה ממנו. הוא ידע לעטף אותי טוב, אני שמח, אני משלם לו טוב, הוא נותן סחורה מצוינת. אבל הוא מתפרנס טוב, אבל אתה מקבל מה שאתה צריך, אין תלונות. זה בסדר. אבל שם איפה קונים בגדים? אבל זה הוא רומז כאן במהלך הזה. הבגדים זה המצוות שאנחנו מקיימים. המצוות שאנחנו מקיימים בכל יום, מהם נעשים מלבושים לחיי הנצח. עכשיו, גם בבגדים יש בגדים מכובדים מאוד, ויש בגדים מכובדים מאוד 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 מאוד, שאיך כתב הרמב״ם, שאנחנו לובש בגדים, רמב״ם בלכות דעות, נעשים בגדים שמנקרי עיניים, שמעוררים השתאות, לא לובש. לא לובש מחילה למי שמתבונן בהם, וגם לא בגדים מחילה פחותים מדי שמבזים את לובשיהם. יש גם בגדים בזויים, זה גם לא טוב. אלא מה? יש בגדים מכובדים, צנועים, ארוכים, לא בולטים ולא צמודים ולא שקופים, כל זה הגדרות הלכתיות ברמב״ם ובראשונים, להלכה למעשה, אלא בגדים שמכבדים את לובשיהם. יופי, עכשיו, אז אם כן, מה זה הבגדים האלו? זה הכלים שאיתם אדם מתנהל למעלה. עד שידעו מי זה חכם פלוני, הגאון פלוני, בעצם הפלש הכניסה הראשונה שלו, יש לו חלוקת דרבנן, יש לו משהו, זה כבר משהו. זה סממן, זה משהו של היכרות. עכשיו, ממה עומדים את איכות המלבושים? שתי דברים. כך שמעתי, זה למדתי מהבעל אבא שלו. שתי דברים. אחד, שלמות המצווה. השלמות של המצווה, עם כל פרטיה, שלמורים שלמות, הכוונה, עם כל פרטי ההלכה שבה, וההנהגה שבה, חסידות שבה, קבלה שבה או חסידות, כל אחד לפי מה נפשר בליבי, לפי הכוח והיכולת שלו. ודבר נוסף, ההתלהבות. השמחה וההתלהבות שבמצווה. והכבוד שאדם רוחש למצווה. כשאדם רוחש כבוד גדול למצווה, הכבוד הזה שהוא רוחש למצווה, זה גורם לשלמות של המלבוש שיווצר מאותה המצווה למעלה. כלומר, השלמות שאדם יזכה באותם מלבושים, החן שלהם, היופי, השלמות שלהם, ההיבה שלהם, הפאר שלהם, לפי מה שהוא השקיע במצווה למטה. וזה רמז בכל העניין, זה שלא מצוות בזויות עליו. כי במידה, באותה מידה גם התוצרת שתיווצר מזה,
היא תהיה בזויה. ואם הוא יכבד מאוד את המצווה, אז הוא יזכה שהמלבושים שיעשו מזה, הם יהיו מלבושים מאוד מאוד חשובים. הם יהיו מלבושים עם הרבה הרבה כוח. מלבושים עם המון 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 חן ופאר גדול. אז שלא יחסנו ברגע, שלא ינהג בזה בזלזול, אלא עד רבה בשמחה, בשמחה של מצווה. שפת אמת הביא, אמרי אמת או שפת אמת? אתמול ההילולה שלו של שפת אמת, שלשום. שפעמים הבאנו את הדברים שלו בחיל הארץ חלק ב' פרק חמישי. פעמים השכר שיהודי יקבל על השמחה וההתלהבות במצווה תהיה יותר גדולה מהשכר שהוא יקבל על המצווה בעצמה. כאילו אתה יכול עכשיו ללכת לקיים מצוות ארבעת המינים או מצוות ציצית או תפילין ולבוא ככה, להניח, או באיזו התלהבות ואיזו שמחה מיוחדת, פעמים שהשמחה הזאת היא תהיה גדולה 10 ידות. שמח את זה בישכם אברהם בבוקר, אז זה גמרא בחולין, לקפלמטט, מביאה שמה שזריזותי ידי אברהם כמה שמלן. אז זה אומר שם יותר, זה מוביל את הנפש, יותר מהשכר העצום והנדיר שקיבל אברהם על מעשה העקדה, שהוא מעשה נועז ביותר, לא יעלה על הדעת, הוא קיבל על השמחה ועל ההתלהבות שהוא ניגש לעקדה. כלומר, אם נגיד העקדה שווה למשל 100 מיליון, השמחה וההתלהבות שאברהם ניגש אליה 100 מיליארד. 100 מיליון זה הרבה, אבל 100 מיליארד לא רואה את 100 מיליון. השמחה וההתלהבות שהוא זכה בקיום המצווה, שהוא ניגש אליה, זה הרבה יותר. אז לפי דברי הארי שהסברנו מקודם, שהזכרנו, יש לזה אולי יותר מקום ומשקל, שיש לזה חשיבות, וחיבה יתרה נודעת לו, שזה גורם שאדם חביב למעלה. זה הופך את האדם להיות מאוד מאוד חביב בעולמות למעלה. האמת, מי שזוכה לזה גם, עם הזמן גם הוא גורם לזיכוך גדול בנפש שלו. הבוקר למדנו בשיעור של אבא משה רבנו זכה למדרגה כל כך נדירה, הוא זכה למדרגה כל כך נדירה שהוא הביא את הגוף שלו למדרגה של הקדושה של הנשמה. הוא הביא את הגוף שלו למדרגה של קדושה של הנשמה. דבר שלא בנמצא. דבר חסר תקדים לגמרי. אני לא יודע אם עוד מישהו בעולם עשה דבר כזה. הוא הביא את הגוף שלו למדרגה של קדושה של הנשמה. זה לא דבר שאפשר לעכל אותו, לסבר את האוזן בכלל. דבר מאוד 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 גדול. מכוח מה? השמחה וההתלהבות הזאת. בד בבד, אצל משה רבן זה גם מסתמל בביטול, בהכנעה. ביטול היה כל כך ביטול לפני השם, כדי מידה שאי אפשר לתאר אותו ולהקל אותו. זכותה מגן עלינו, נזכה לשלמות של המצוות. הבן איש חי כתב, הבאנו את זה בהקדמה של חלק א' של חלב הארץ, שלשלמות המצווה יש 5 חלקים. כנגד נרנכי, נפש או הנשמה חיה יחידה. כנגד הנפש זה המעשה בפועל. מצווה ציצית, מצווה תפילין, מצוות מזוזה, לכן זה הדרך. זה המעשה בפועל. הדיבור של המצווה, למשל, לשם יכול קודשו ברוך השכנית הרבה, אם כן מצווה תעשה, להתעטף בציצית. כמו שכתוב בתורה, ועשו להם ציצית הקפה בגדיהם. לקשור את המצווה בשורש שלה שבתורה, בפסוק, במשנה, בהלכה, שעוסקת במצווה, זה תיקון של הדיבור, זה כנגד הרוח. אחר כך כנגד הנשמה, זה הכוונה של המצווה. למשל, בציצית, או בתפילין, כמו שכתב מרן השולחן ערוך, אומרים בלשם יחוד, את הכוונה.
שמכוון במצווה הזאת. שציוונו בהנחתן, הנה, בערבי מכוון מחת ארבע פרשת אלו שיש בהם חוץ שמו, ויציאת מצרים לנחם על הזרוע כנגד הלב, על הראש כנגד המוח, כדי שנסגור ניסים נפלאות שעשה עמנו, שמורים על ייחודו באשר לא הכוח הממשלה בעליונים ותחתים לעשות מהם כרצונו, והרי משעבד להקדש בו הנשמה שהיא במוח, והלב שהוא כנגד הזרוע, הנשמה זה בינה, וזה כנגד הכוונה. אחר כך יש מחשבה, זה כנגד חיה. מחשבה זה כל פרטי קיום המצווה, איך מקיימים אותה, למשל התפילין, איפה המקום שלהם? קיים עלן, הלכה למעשה, תפילין שלא במקומם, כמי שמונחות בקופסה אדם, צריך ללמוד הלכה. איפה המקום של התפילין? איפה ביד? איפה בזרוע? באיזה, מאיפה? עד איפה? איזה מיקום המדויק שלהם? אם זה לא המקום שלהם, אז אדם כאילו לא הניח תפילין. ותפילין שלא במקומם, כמי שמונחות בקופסה אדם. וכן באפשרויות נוספת. במצווה של ציצית למשל, ועוד כהנה וכהנה. ויחידה, החלק העליון יותר, זה השלמות של השלמות, ראותא דליבה, התלהבות. כלומר, השמחה וההתלהבות של האדם בקיום המצווה, זה יביא אותו לשלמות, אבל זה כנגד היחידה. זה נדיר מאוד, זה יביא את האדם למקום הכי גבוה שיש. באמת, מערכו מעיד על רבנו הרי, שמי שלא ראה אותו, איך הוא היה ניגש למצווה, באיזה סס ושמח, יותר מכל הון יקר ונעים שבעולם. כאילו הוא קיבל, עכשיו זכייה בעלות הזה 100 מיליון דולר. זה הון עתק שאין דומה לו. וזה כוח של הצדיקים, מי שיודע מה זה כוח של מצווה, לכן שכר מצווה מצווה. המצווה בעצמה היא השכר של המצווה. וזה גונז בתוכו הסודות העליונים. אז שלם מצווה בזיות עליו, כי מי שמבין את העניין הזה, ההתלהבות והערך. ממילא מי שחי במקום הזה, אף פעם הוא לא יצטמצם בהוצאות כספיות בשביל מצווה. אגידו לו, אתרוג מהודר $1,000, גם 2,000 דולר. פעם אני זוכר השנה שהיה קשה להשיג אתרוגים יפים, היה אתרוגים, אבל נגועים כולם ככה מוקי, כגורל כאלו. אני הייתי השתנה של הבר מצווה שלי. אז ראיתי אבא שלי, התאמץ מאוד. והשגנו אז ב100 שקל. אז תגיד כמו תגיד היום 1,000 שקל. זה הרבה. היה נדיר. שמחנו מאוד, למחרת בא למישהו לאבא שלי, בדיוק ירד אותו גם מהמטוס. שעתיים לפני ירד מהמטוס. מהמטוס יש להגיע לאבא שלי, מרגז אחד הצליח להביא ממרוקו, תוגעים מאוד יפים. אבא שלי הסתכל. אמרתי, אבא, קנינו, מה קרה לך, תראה, זה לא רואה את מה שקנינו אתמול. אז אבא שלי ישר הרים 3, לא, ולאח שלי רבי חיים יוסף לי. באמת, אמר שבחו של אבא, אף פעם לא קנה לעצמו משהו ולנו לא. משהו קנה לעצמו, קנה לנו. אותו דבר, אף פעם לא הבדיל. משהו מעניין מאוד. אז אמר לו, כמה? $100. $100 על אחד. כמו תגיד $1,000 היום. זה הרבה, זה פי 3, פי 4. אז אמרתי, אבא, וקנינו אתמול. אם קרה לך, אבל, א', תראה איזה הידור. ב', תראה ככה. ג', אומר, תשמע ממני ותלמד ממני. וראיתי את זה כל החיים. גם אם אני אצטרך למכור את הבית בשביל שיהיה לי אתרוג יפה, אני מוכר את הבית בשביל אתרוג בלי נדר. למה? כי מי שמבין מה זה מצווה, הוא ימסור את הנפש למצווה. היום כל מי שהביא חבילה טיפ שלו בית כנסת, קוראים לו שעושה מסירות נפש למען בית כנסת. כל מי שהביא חבילה של תה, עושים מזה סוף העולם. מסירות נפש, בוא תעמוד אחרי דבר. למילה נפש יש מחיר לנפש. יש מחיר לנפש, אין מחיר לנפש. גם למסירות אין מחיר, אבל פה אתה רואה את זה. אז מי שמבין את כוח המצווה, הגישה שלו תהיה ממש טוב לתור את פיך מאלפי זהב וכסף כפשוטו. זה זקן אנשים שהתקיים בנו הדבר הזה, שהתלהבות במצוות, שמחה במצוות. בעזרת השם נזכה לשנה יפה, שמחה, מבורכת, מלאה בתורה הקדושה ויראת שמיים. ובעיקר אני רוצה לשלוח ברכה מעומק הלב ביום הזה שאמרו רבותינו מזלו שאדם גובר בו, לאהוביי וידידיי, תומכים היקרים שמחזיקים בבית מדרשנו אמיר לארץ, בארץ ותפוצות, אלו שנותנים מהונם וממונם בשותפות איתנו. מתאים שכם, מסיים לנו גם כאן בנתיבות, גם
ברחבי הארץ, גם ברחבי העולם. כל פינה ברוך השם שהגענו, שמגיעים ונגיע בעזרת השם, פותחים לנו כבישים, סוללים, דרכים ונתיבות לפנינו, ומאפשרים לנו, ואחרי בית ישראל האהובים, שחולקים מהמעשרות שלהם, ומהחומש שלהם, ומהדם שלהם, מהעמל והגיעה שלהם, ונותנים לנו, מפקידים מידינו, ובזה הם חותמים איתנו קשר של שותפות בהפצת תורה חובקת עולם. שלם השם שכרם ופועלם הטוב ומיטב. יסלק השם מביתם ומבתינו, ומבצע כל עם ישראל, כל חולי וכל מחלה, כל נגיף וכל משחית, כל מזיק, כל בעלה. ויתן בליבם שמחה, ברכה, נחת, שלווה, עוד ינובון בסביבה, דשנים רעיינים יהיו, ארוכות ימים, שנים טובות, נעימות, סוב השמחות, לשפע עצום. גם ברכה מרובה לצוות העוזרים שלי, צוות הנאמנים שלי, חברי בית המדרש, אחד אחד, אברכים יקרים, הרבנים של בית המדרש, תמיד החכמים, וכל אלו ששותפים פעילים איתי בהקמת מערכת נפלאה לתפארת, אחד אחד לפי כבודו מעלתו, רעייתי היקרה, תבורך מנשים, בניי ובנותי היקרים, קלה היקרה שנכנסת אלינו עכשיו, בן יקר שמתחתן בעזרת השם לחיים טובים, שיזכה להקים את הבית שלו בשמחה, בברכה ובנחת, שמחות של כולכם, בריאים ושלמים ושמחים, אמן כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.